יש לבנק העולמי משהו שהם קוראים לזה doing business. כל שנה הם עושים סקר על איך זה לעשות ביזנס ב-183 מדינות. אז זה כמעט כל החברים בבנק, כל המדינות החברות בבנק העולמי, והם מודדים כל מדינה בכל מיני תחומים, ואנחנו מצוינים בכמה. בהגנה על משקיעים במקום 50 מבין 183. יש תחומים שבהם אנחנו גרועים מאוד, ואין אף ישראלי שיהיה מופתע באיזה תחומים אנחנו ממש מפגרים. איפה? רישום נכסים, אישורי בנייה, אכיפת חוזים. זה מפתיע, חיבור לחשמל, ויש סיבה לזה. תשלומי מיסים, אנחנו צריכים למלא יותר תפסים מהממוצע וכו'. סך הכל אנחנו במקום 34. זה לא כל כך מצוין, משום שכשאתם רואים את המדינות שהם נמצאים מעלינו, לא תחזרו הביתה שמחים. אגב, אנחנו ירדנו, מה שיותר מדאיג, אני לא לוקח את זה באופן אישי, אבל כשהגעתי זה, אנחנו היינו במקום 26. 8 שנים אחרי עבודתי הגענו ל-34. אז זאת הסיבה שאני החלטתי לצאת. זה לא לגמרי נכון. זה היה צחוק. נא לא לכתוב את זה. אליזה. זה ממש מדאיג. אגב, הסיבה שאנחנו ירדנו זה לא שהמצב אצלנו יותר גרוע, זה שהאחרים השתפרו ואנחנו פחות יותר, לא, באמת, יש מדינות מעלינו, למשל גיאורגיה, שאתם לא חושבים עליו כמדינה, אבל בשנים האחרונות הם עשו רפורמות מאוד חשובות. התוצאות כאן מדברות על הבירוקרטיה בארץ, והבירוקרטיה בארץ מאוד כבדה, וזה עניין שאנחנו צריכים לטפל בזה.